הדרך ארוכה, בסוף תגיע, כולם רוצים לחזור הביתה. Who is it? Swordfish. What? That's the password, swordfish. No, it's Jerry. I thought you said swordfish. Yeah, I did. הקטנה בינינו לבין הערבים המוסלמים היא אפיזודה קטנה בהיסטוריה. אבל מה שיש בינינו לבין הנוצרים הוא עניין עמוק ואפל. הוא עתיד להימשך עוד 100 דורות. הזמן מפה לשם אני הולך קדימה. בסוף תגיע, כולם רוצים לחזור הביתה ולהודות על מה שיש. האור מפציע, יום עולה, הכל פה משתנה, וכל הזמן מפה לשם אני הולך קדימה. יום עולה, הכל פה משתנה,